בואו ונחשב חשבונו של עולם, מה משתלם ומה לא, מה נכון ומה לא. איך עושים חשבון? הפסד מצווה כנגד שכרה, ושכר עבירה כנגד הפסדה. כשאתה עושה חשבון, אז אתה רואה מה הפסד המצווה שכרגע אתה מרוויח, כמה רגעים שלא עשית מצווה. נראה לך שהרווחת כשלא עשית עכשיו מצווה. אבל מה השכר שהפסדת בעצם? כנגד שכרה, כמה שכר מקבלים על המצווה? ואם היה לך דוחק שבגלל זה הפסדת את המצווה, אז היית מקבל פי 100. משכר עבירה, כמה אתה מרוויח מהעבירה שאתה עושה עכשיו? אתה לא יכול, אתה לא יכול, אתה לא יכול, אתה חייב לעשות העבירה, חייב, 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 חייב. עשית, מה היה לך שכר מזה? איזה תענוג של כמה דקות, משהו היה לך? נו, זה היה שכר העבירה. אבל מה יהיה הפסד? איזה גיהנום אתה תקבל עליה? איזה עונש לעולמים? איזה ביזיונות? אז אם אדם עושה חשבון, אז הוא רואה מה משתלם ומה לא. לכן בראש ובראשונה, אדם נדרש להיות גיבור מושל ביצרו. ואז לבוא עם עצמו חשבון, עם ביקורת עצמית, ולשפר את דרכו באופן מתמיד. אבל אם אתה לא גיבור, מה יעזור שתעשה חשבון? אז עשית חשבון. נו, ואתה יודע מה צריך לעשות. אבל אין לי כוח, אומר, אין לי כוח להשתנות, לא יכול להשתנות. כל אחד יחשוב רגע על מה שאמרתי. מי מהבאים כאן שכל יום מתבונן במעשיו ומפקח עליהם, האם הם טובים או לא? שלא ילך במהלך הרגלו כסומה על שפת הנהר. ואז דרכו בטוחה לאבדון. מי עושה את זה? יש אנשים שקונים, קונים, קונים דברי תורה, ובקיאים בתורה, והם קיימים מצוות והכל, ויכולים במעשה אחד לאבד את הכל. דברי תורה קשים לקנותם, כמו שקשה לקנות כלים מזהב. כמה אנשים יש להם כלים מזהב. אבל לאבד אותם זה כמו כלי זכוכית. כלי זכוכית, פעם אחת נפל, פעם אחת נפל, בום, פוצץ. זהו, איבד את הכל. עכשיו אנשים לא יודעים אפילו איך מאבדים. אפילו הם לא יודעים שאיבדו כבר. למה? כי הם אף פעם לא פשפשו ולא חשבו ולא חישבו ולא ביקרו ולא פיקחו ולא עשו שום דבר. והם לא יודעים. הפוך, הם עוד לוקחים את התורה ומשתמשים בה הפוך על הפוך. למטרות והאינטרסים שלהם, מסבירים הכל, מעמידים הכל, כאילו הם צודקים והכל והכל והכל. וגיהנום חכה להם מאוד מפעפעת ואומרת מתי יגיעו הם.